נכון? נו. מוריי ורבותיי, קהל קדוש ונכבד, הננו נמצאים בחג הפורים, שחז"ל דרשו דרשות עצומות ונפלאות על היום הקדוש הזה. חז"ל אומרים פורים כפורים. מה הפשט פורים כפורים? הקדושה של פורים כמו כפורים. מה הפשט, מוריי ורבותיי? קראנו בפרשת השבוע הקודמת, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. לא אמר ושכנתי בתוכו, אלא ושכנתי בתוכם, מוריי ורבותיי. בתוך כל יהודי ויהודי יכולה לשרות השכינה הקדושה. המצן מיני. והדברים תלויים בעבודת האדם. מוריי ורבותיי, לא איש דברים אנוכי. משה רבנו ואהרון הכהן אמרו, ונחנו מה? מה פירוש ונחנו מה? אם נעמיק ונראה ונתבונן בכתובים, נוכל לדעת שעבודת האדם בעולם הזה היא מורכבת ומסובכת. אבל חכמים לזכור. חכמים אמרו שעבודת האדם היא עבודה גדולה, אבל אם אדם מצליח בעבודת השם, הננו מאושר. שנאמר, אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם. אשרי לשון מאושר, מאושר מי שהולך בתורת השם עליו. לא אאריך בדברים, הדברים מאוד עמוקים, מסובכים ומורכבים, כמו שאמרנו, אך כן. קבלת קהל היום משעה 2 בלילה עד 4 לפנות בוקר. נא לא לבוא נשים, יום רוצות נשים לבוא, יבואו אצלנו אורות. אני רוצה לבוא אליך. מה? סליחה? תודה רבה. יישר כוח. כבוד הרב, אתה מתלהב. מה אני אעשה? אני שבלול קדוש. כן.